אז הוובינר היום יהיה בנושא של טכניקות למידול דקי דופן בשיט מטל. אני יודע שהיה רשום באתר שזה משהו שקשור למשטחים, היה לנו טיפה בלבול, אני אדאג להתקן באתר, אבל בכל מקרה מה אכפת לכם, אתם פה איתי כל יום גם ככה בוובינר יומי, אז האמת שוובינר בעיניי מאוד מעניין, גם אם אתם בקיאים בשיט מטל, יש שם כל מיני דברים שהם קצת איזוטריים, אז שווה באופן כללי להכיר, ואולי זה יחסוך לכם משהו מכיוון שלא חשבתם. אז, זה הוובינר הראשון, די, שוב, במסגרת השבוע הבסיסי, שאנחנו מעביר, אני מעביר לכם פה שיעורים יחסית בלבל בסיסי. הפעם שיעור שנלקח מקורס שיט מטל, גם מהווה את הפרק הראשון בקורס שהוא די עשיר בעולם כיפוף פחים. ואנחנו היום נדבר על הדברים הבאים. אז קודם כל, נדבר על טכניקה ישירה לכיפוף פחים באמצעות כיפופים, מה שנקרא ממש לקחת מבייס פלנג' לכיפופים, נעשה איזושהי חזרה קטנה, נראה גם איזה טריק נחמד בנושא של פרופיל. אחר כך נעבור לטכניקה הפוכה, בעצם ניקח שיט מטל שהוא במצב פרוס ונכופף אותו, בעצם טכניקה שלפעמים אנחנו מעדיפים להשתמש בה כשיש לנו פריסה שאנחנו יודעים אותה מראש. שוב, אתם רואים, זה הכל טכניקות, זה היום זה ממש וובינר שהוא כולו סוגים שונים של טכניקות. אחרי זה טכניקה של נפח קלו, הכוונה זה אנחנו נצא מתוך הנחה שעושים עכשיו איזושהי קופסה שהיא בנפח מסוים, ובעצם נחסה אותה או נבנה מסביבה את אותו מארז, סביב הנפח שאנחנו רוצים שיהיה, גם טכניקה מגניבה, ועוד שתי טכניקות איזוטריות של sweep flange וloft bend, גם אתם תראו כשנגיע לזה, ואלה, מה שאתם רואים פה, אלה יהיו החלקים, אז יש לנו כל מיני סוגים של חלקים וכל מיני סוגים של כיפופים, אז בואו נצלול אל ה-SolidWorks ונראה איך מתמודדים עם כל אחד מהם. אז במסגרת הטיפ היומי, רוצה, מי מכם שלא מכיר את מקש ה-R, R כמו כמו רבי, לא יודע, קפצתי רבי עכשיו לראש, אבל R כמו רביט, ברגע שלוחצים עליו מופיע החלון שמאפשר לנו לפתוח recent documents, וכבר ב-2019 הרשימה הזאת גדלה, אני לא זוכר בדיוק את המספר המדויק, אולי 100, קופצתי לראש, וגם גם ב-2020 התפריט הזה טיפה השתנה, ומה שרציתי בעצם להראות לכם זה, לצורך העניין, אם יש לכם, כמו במצב שלי שאתם מדגימים למישהו, כמו שאני מדגים לכם עכשיו, קבצים מסוימים, ואני רוצה שהם יופיעו לי בהתחלה, ולא ירדו לי, או זה לא חייב להיות בשביל הדגמה, זה גם יכול להיות סתם קבצים שאתם עובדים עליהם בתדירות גבוהה, אז אפשר לסמן אותם פה בנאץ. ברגע שאני אסמן בנאץ משהו, הוא אוטומטית עובר לי לכאן, והוא לא יזוז. גם אם אני אפתח עוד ועוד ועוד, הוא יישאר במקום שלו. ככה שבעצם מאוד נוח לי, אם אתם רואים פה שסידרתי אותם לפי 1, 2, 3, 4, 5, 6, מאוד נוח לי לבוא ולעשות את הדבר הבא. פה אני אנתק אותו, אוטומטית 1 יעבור לי לכאן, זה 2, 3, 4, 5. ושש. ועכשיו אני יודע לרוץ אתכם לפי הסדר, וזה נחמד, אני תמיד יכול לגשת לזה. אז בואו נפתח את הראשון. ופשוט נייצר רגע, אני אעשה חזרה קטנה על מה זה שיט מטל. שיט מטל בעצם זה בעצם ייצור או מידול של גופים דקי דופן, מתוך מטרה לקבל בהם פריסה, ככה שגם אני לא צריך לייצר סקיצות שהן קונטור סגור, אני יכול להשתמש בסקיצות שהן קונטור פתוח, ולייצר, כמו שיש לנו אקסטרוד בוס, אז יש לנו בייס פלנג'. בייס פלנג' זה הפקודה הראשונה שיש לנו בשיט מטל, יודעת לקבל סקיצה, ולהמיר גם קווים ישרים, אם אתם שמים לב, היא מתאימה להם כיפופים. כי אין פינות חדות בשיט מטל.
ואני יכול לבחור בעצם תפריט די דומה לאקסטרוד, אנחנו לא ניכנס לעומק של כל תפריט, אבל אני כן יכול לבחור רדיוס כיפוף ואת עובי הפח. פה אני פשוט אקח את הדיפולט שהוא בוחר, נסתיר פה את הסקיצה, ומפה בעצם מהגיאומטריה הבסיסית של הבייס פלנג', שהיא אגב לא חייבת לבוא עם כיפופים התחלתיים, אני יכול גם סתם ליצור פלטה שטוחה, אני בעצם מתחיל לעשות פעולות. אז הפעולה הכי שכיחה היא בעצם אדג' פלנג'. מה אדג' פלנג' יודע לעשות? אני בעצם מזין פה אדג', אני עולה כלפי מעלה, סתם בשביל הפריוויו, תכף אני יכול להתעסק בזה פה בצורה מעמיקה יותר, ואני בעצם, כל אדג' שאני אבחר אותו, בהנחה שהוא לא על כיפוף, תהיה לי את האפשרות להוסיף פה פלנג', בעצם כיפוף עם עוד חלק ישר, ככה שגם פה אני יכול לשלוט בזווית, שזה יהיה מקופף יותר, מקופף פחות, אנחנו האמת פה נשאיר את זה על 90 מעלות, אני יכול להחליט מה יהיה הגודל שלו, לצורך העניין נגיד 50, לא 50 זה המון, 20, בסדר. אפילו אני יכול לשלוט ברמה של איך ייראה פה הכיפוף, האם הכיפוף הוא יהיה בתוך החומר, מחוץ לחומר, באופסט מסוים, אז לצורך העניין רק כדי שתראו, קודם כל הפלנג' פוזישן נמצא פה, ואני יכול להחליט האם המטריאל יהיה אינסייד, אתם רואים שפה הכיפוף הוא בעצם נגזר מתוך החומר, אני יכול לעשות טרים גם לבנץ, אתם תראו אחרי זה שהוא יעיף אותם, אפשר לעשות שדווקא המטריאל יהיה אאוטסייד, ויש פה עוד כל מיני שיטות, לא עלה אתכם, לזה דווקא לא ניכנס מדי לעומק, מצופה מכם שאם זה רלוונטי אז תתעמקו קצת יותר בתפריט, אבל כן אני רוצה שזה יהיה בפנים כדי שתראו תכף את ההבדל בטרים סייד בנדס, אני קודם מאשר אותו בלי ואז אני אשר אותו עם, אז זה הסייד בנד, אתם רואים את העסק הזה? ברגע שאני אבקש מהבייס פלנג' נחזור לעריכה שלו, ברגע שאני אבקש, אופ, עשיתי פה טוב, טרים סייד בנדס, אז הוא בעצם יקצוז אותו. שוב, זה ישפיע לי גם על ה... סליחה, אני טיפה מצולם. ישפיע לי טיפה על הפריסה הסופית. עכשיו זה, בתרגיל הראשון אנחנו נטו מתעסקים פה עם הבייס פלנג', חשוב לי שתדעו ש... סליחה, באדג' פלנג', חשוב שתדעו שאדג' פלנג' לא חייב להיות לאורך כל האדג' שבחרתי. נניח, אם כאן נרצה לעשות איזשהו אדג' פלנג' שהוא לא על כל האדג', יש אפשרות ללכת בתפריט כשעוד לא השארתי, ולעשות אדיט, אדיט לפלנג' פרופייל. ופה, כל זמן שאתם נמצאים בתוך התפריט הזה, אפשר לשחק טיפה, בואו נזיז פה את הנקודות, אפשר לשחק טיפה, אפשר לתת מידה, סתם לא משנה כרגע מה המידה, אפשר, האמת שאפשר אפילו לעשות אותו בצורה לא אחידה, נגיד אפשר להחליט שנקטום אותו בצורה הזאת, נעשה לנו מין משהו כזה, וזה בסופו של דבר ה-edge flange שאני אקבל. אז אפשר לשחק עם הפרופיל שלו, אפשר לשנות אותו כל זמן שעומדים בכללים של קווים וקשתות, הכל בסדר. אז זה ככה טיפ נחמד, ואולי עוד דבר שנעשה במסגרת החלק הראשון, יהיה, לצורך העניין, נגיד שאני רוצה להוסיף איזשהו טאב, איזשהו אורך מסוים, שאין לי אותו כרגע במודל. אני אראה לכם תכף למה אני מתכוון. אז בואו נעשה פה איזושהי סקיצה, ונחבר לאדג' הזה בצורה ידנית, איזשהו פלנג', אפשר גם לצאת מפה לאיזושהי... נחליט שעושים פה איזושהי קשת נחמדה. אז אני יכול להוסיף את הטאב הזה על ידי אותה פקודה שהייתי בה מקודם. סרגל שיט מטל, בייס פלנג', אז אתם רואים שזה בייס פלנג' סלש טאב, אז עכשיו אנחנו בטאב.
ברגע שאני בוחר בטאב, אוטומטית השיט מטל יודע להתאים את האובי שהייתי בו בפח המקורי, וברגע שאני אשר, פשוט תהיה לי כאן עוד טאב, שאפשר עכשיו לעשות לו עוד קדחים וכולי, וגם באופן הזה אפשר להתעסק איתו. אז זה ככה התרגיל חימום של הפלנג'ים, ובואו נעבור לתרגיל הבא. שוב נחזור ל-R, פעם נלך למיטר פלנג'. מיטר פלנג' זה כבר פלנג' עם פלנג' עם פואנטה, עם איזשהו קטע. הוא לא פלנג' פשוט של איזושהי קשת של כיפוף ועוד אזור ישר, פלנרי, אלא יש לו פה, אם תסתכלו רגע, יש פה כל מיני קונפיגורציות, כל אחד מהם בעצם מהכתבת מיטר פלנג' אחר, אז תראו איך בפקודה אחת אפשר לקבל גיאומטריה שיחסית מורכבת בפחים. שתכף נעשה את זה גם ביחד. אז נגיד, זה מיטר פלנג' ראשון. זה מיטר פלנג' שני. יש פה יותר מקו וקשת אחד. יש פה פרופיל ממש. זה נראה לי מספיק מומחש, היכולת של המיטר פלנג', ובואו תראו, מאוד קל לעשות אותו. גם יש לו שימוש, חבל שלא הוספתי פה, יש לו שימוש יפה, אפשר להניח פה, להוסיף נגיד לחלק הזה, ב-insert part, איזושהי גיאומטריה, ולבנות על סמך הפרופיל של הגיאומטריה הזאת, אם זה חלק שצריך להיכנס לתוך איזשהו מארז, אפשר לבנות את המיטר פלנג'. נגיד, אתם יודעים מה? בואו אולי נעשה את זה רגע. נעשה את זה זריז. נגיד נפתח, קודם כל נלך לקונפיגורציה דמו. נראה לכם למה התכוונתי. נגיד שיש לי פה איזשהו מארז שהולך בצורה הזאת. טוב, זה לא הכי חכם, כי המיטר פלנג' הזה יהיה על ה... טוב, בוא נראה את זה ככה, מה זה משנה. אוקיי, נגיד שיש לי פה איזושהי גיאומטריה. אני יכול עכשיו להחליט שאני רוצה פלנג' מסוים, שהוא יצא מפה, והוא יעשה את כל ההתחקות אחרי הגיאומטריה שאני הולך להכניס פה לתוך המארז. אז מה אני עושה? קודם כל, המיטר פלנג' יודע לקבל אדג' או סליחה, סקיצה, שהיא בעצם ניצבת לכיוון שממנו אתם רוצים להוציא אותו. נגיד, אם אני רוצה להוציא מפה, מהאג' הזה אני רוצה להוציא את הפלנג' החדש, את המיטר פלנג', אז אני צריך לפתוח סקיצה פה ולייצר לי פה את הפרופיל שלה. אז אני שוב אצור פה סקיצה, והפעם אני אתחכה, אפילו באמצעות אופסט, רגע, מה עשיתי פה? בחרתי את זה קודם. אוקיי, אני אקח פה, כשאני בתוך סקיצה, אני אקח את כל האג'ים האלה, אני אעשה להם אופסט, לא כל כך גדול, נגיד של 2 מילימטרים, אחלה, ופה אני אשלים לי איזושהי חתיכה שחסרה, אוקיי? בעצם יש לי פה את הפרופיל הזה, ואיתו אני אייצר את המיטר פלנג' שיט מטל מיטר פלנג' נמצא לכם ממש מתחת לאג' פלנג'. אג' הזה בסדר, מיטר פלנג' אולי בגלל שהוא גדול מדי? למה ככה? אוקיי, בסדר, סתם ניואנס של מיקום הכיפוף. אוקיי, הוא היה צריך את הכיפוף קצת יותר פנימה כדי להתחקות, אחרי זה זה בסדר, זה זווית ישרה. אוקיי, ובצורה הזאת אני מקבל, שוב, אני לא יכול, אם אני אעשה את זה מהצד הזה, אז מן הסתם שזה לא יתחקה אחרי הצורה, הייתי צריך לחשוב על זה מראש, לא משנה.
אבל מספיק מומחה שהעניין הזה, פה לצורך העניין אני יכול כבר למחוק את הגוף עזר, עושה לו דליט, ואני נשאר עם החלק הדק דופן. כשאם אני אסתכל על הפריסה שלו, האמת מקודם לא הראיתי לכם את הפריסה, הפריסה תמיד בודקים בפלאטן. טוב, יש לו פה איזשהו קטע, לא נורא. נתעסק בפריסה אולי בדוגמה אחרת. אבל נראה לי שהבנתם, זה מספיק מומחה שהעניין הזה, מיטר פלנג' יודע פשוט לקחת את איזה סוג של פלנג' מורכב שבא לכם, ולתת אותו בלי לתת הרבה מאוד פלנג'ים אחד אחרי השני. אוקיי. לדבר הבא, זה כבר הטכניקה השנייה שרציתי לדבר איתכם עליה, שזה בעצם הטכניקה של בנייה מתוך פריסה. עכשיו תסתכלו על החלק הזה, החלק הזה על פניו הוא די פשוט. אם הייתי שואל אתכם, תגידו איך ייצרו את הדבר הזה, הייתם אומרים לי, תשמע, תסתכל פה בחתך הזה, לקחו פה את הקונטור הזה, לקחו אותו ובנו ממנו בייס פלנג', ואחר כך באוריינטציה הזאת חתכו אותו. יצרו פה איזושהי סקיצה ועשו קאט. אז נכון, אין שום בעיה לעשות את זה, זה יהיה בדיוק אותו דבר, אגב, בשיט מטל אפשר לעשות הרבה דברים באותה צורה, אבל מה שאני רוצה להראות לכם זה את הדבר הבא. אנחנו דווקא נתחיל מהמצב הזה, שבו יצרתי איזושהי סקיצה, פשוט סקיצה כזאת, יצרתי ממנה edge base flange, ומפה אני בעצם הולך ו... מייצר בעצמי את הכיפופים. אז איך עושים את זה? שיט מטל, פקודה שנקראת sketch bend. בואו נעבור רגע, נהיה באוריינטציה המקבילה, ובסקטש בנד אני בעצם פותח סקיצה, מה שהפקודה אומרת לי זה תפתח סקיצה איפה שאתה רוצה לייצר את הבנדים, ותבנה את קווי הכיפוף. אז אני יכול לבנות לי בעצם נגיד קו כיפוף כזה, שאני שולט נגיד ב... מרחק שלו, הוא לא צריך להתחיל מאיזשהו מקום, לא צריך להיות פה ב-fully defined, זה לא קריטי. ברגע שאני יוצא מהסקיצה, אז הסקייג'מנט מבקש ממני, תראה לי את הצד שהוא הצד הקבוע, והצד, כאילו, אם אני אראה לו צד קבוע, הוא ידע לקחת את היתר, ובעצם להרים אותו בפלנג'. מה הכוונה? אם אני אבחר בצד הזה, אתם רואים פה עכשיו הנקודה השחורה, אז הוא יודע שהצד השני הוא הצד המקופף, אז הוא מעלה לי אותו. אני יכול להחליט פה על הזווית. אם הייתי בוחר את הצד השני, הוא היה מעלה את הצד הזה. בסדר? זה בעצם המשחק. ושוב, הבנד פוזישן הוא כמו שאתם מכירים מקודם. אז בואו נעשה דבר כזה, בואו נרים את החתיכה הזאתי, לזווית של 45 מעלות, או קצת יותר, 60 מעלות, אוקיי, ונייצר גם פה edge bend, sketch bend, סליחה, שהפעם הוא לא יהיה מקביל, זה דווקא יכול לפתוח אתכם לכיוון קצת יותר מניפולטיבי של כיפופים, נגיד הפעם אני אעשה פה איזשהו קו שחוצה, ב-45 או משהו כזה. אחלה. נגיד מעין משהו כזה, לא קריטי בדיוק. ונחזור חזרה. ושוב, אני צריך להגיד לו איזה צד הוא הפיקס, אז לצורך העניין אני אבחר את הצד הזה. ואני מקבל את הכיפוף לצד הזה. אני יכול להחליף את הכיוון שלו, נגיד אני רציתי דווקא לכופף אותו ימינה, אז פה אני מכופף אותו ימינה, אתם שמים לב מה קרה, ממש קיבלתי פה כיפוף בזווית 45, אפשר גם לכופף אותו לזווית אחרת מ-90, נגיד אפילו 120, לקבל מעין דבר כזה. לא יודע כמה זה שימושי, אבל
זה כן לפעמים משהו שהוא נחוץ, וזאת היא הטכניקה לעשות אותו, הטכניקה הפוכה דווקא. כי אם אני אנסה לייצר משהו כזה, תחשבו שאם הייתי רוצה לייצר כזה כיפוף, הייתי צריך קודם לחתוך את הצורה הזאת בגיאומטריה שהיא תהיה, ואז להלביש כיפוף, וגם לא הייתי מקבל את זה בדיוק. הייתי מקבל את זה קצת יותר ישר. אז דווקא הסקייג'בנד הזה ממש עוזר. מזכיר לכם ששאלות אתם יכולים בכל זמן לשאול בצ'אט, מיכל פה איתי עונה לכם אופליין. בסדר, נראה לי מספיק מומחש הטכניקה הזאת. שוב, דוגמאות מאוד קצרות, הן נועדות להעביר את הקטע, ומפה אתם כבר תנסו בעצמכם. שוב, לחיצה על R, ואנחנו עוברים לחלק הזה. אז החלק הזה, על פניו חלק פשוט, בסך הכל יש לי פה איזשהו בייס פלנג' וכמה כיפופים שיש פה פשוט זווית ביניהם, אז הם עלו בזווית. פה אגב אין כיפוף, יש חריץ, וכאן הכיפופים משני הצדדים. עכשיו על פניו, לעשות את הדבר הזה לא מאוד מסובך, אבל בואו תראו טכניקה מאוד נחמדה, שזה בעצם הטכניקת נפח קלוא. בעצם את החלק הזה אנחנו מתחילים מאיזשהו אקסטרוד, סתם אקסטרוד. נראה לי שעשו אותו פה עם איזשהו דראפט, או שסתם חתכו אותו. זה לא באמת חשוב, צורה כזאת אני מניח שכולכם יכולים לייצר. אבל זה בעצם הנפח שיש לי בתוך המארז. אז כאילו הראש שלי עובד בצורה של בוא נלך נייצר מארז כשאני יודע את הנפח שאני רוצה. והנפח הזה לא חייב להיות כזה נפח פשוט, זה יכול להיות אם נגיד זה מארז אלקטרוני, ואני יודע שבמארז אלקטרוני יש לי את המקום של המאדרבורד ושל המעבררים ועוד כל מיני אמצעים לקירור טרמי. אני יכול פשוט לעשות את הצורה הזאת מאוד, מה שנקרא, מורכבת, ואז פשוט לעשות את הדבר הבא. בהנחה שיש צד אחד שהוא פחות מורכב, כי בסוף שיט מטל הוא קווים וקשתות, כמו הצד הזה, אני בעצם יכול לבוא וללכת בטכניקה של convert to sheet metal. אפילו יש לכם את הפריוויו הזה הנחמד. אז convert to sheet metal, אני בעצם מצביע, בוא נגדיל את זה טיפה, אני בעצם מצביע על ה-fix face, אז זה ה-face שאני מתחיל ממנו, פה אתם כבר רואים שיש לי פה את הכיוון של הניפוח של אותו פח, אני כמובן צריך את זה הפוך, אז אני אבקש reverse thickness, שזה יהיה כלפי חוץ, לא משנה כרגע המידות, הוא פח בעובי 2.54, זה בסדר. ועכשיו אני בעצם גולל פה קצת למטה, ואומר לו איפה יהיו הבנדים. אז למשל, בנד ראשון הוא יהיה כאן, והבא יהיה זה. ואוטומטית אתם רואים, הוא יודע לעשות ריפ. אם בחרתי פה אג' לבנד, ופה בנד, אז הוא יודע להתאים ביניהם ריפ. זה ה-Smart Selection ב-Rip Edges. אתם תראו שריפים אפשר לעשות, ריפ זה בעצם קריאה. זה אומר שאם יש לי בנד אחד ובנד שני, הם לא יכולים להיות מחוברים. אז התוכנה יודעת לעשות אוטומטית את הריפ הזה, תדע גם לעשות תכף את הריפ הבא, פה, סליחה, לא, טעיתי, רציתי לעשות פה את הפלנג' ופה יהיה הריפ, וכאן אני בעצם יוצר כזה דבר, פה כיפוף אחד, רגע, אוטומטית עשה לי פה ריפ. כאילו המשיך לי את הפלנג' הזה לכל האורך, אני לא רוצה האמת, אז אני אבקש ממנו את הריפ הזה. אני אעשה לו דליט. תהיה נחמד. אני צריך לתת לו פה את הריפ הזה. מצחיק, אתמול עשיתי את זה וזה היה בסדר.
אוקיי, טוב. פונקציונלי שצריך לעשות, אם רוצים נגיד לחתוך את הפלנג' מסוים, כמו שעשיתי בצורה הזאת, צריך להכין איזושהי סקיצה כבר מבעוד מועד, מה שאתם רואים פה, ופשוט להצביע עליה, אז הוא יחתוך את הפלנג'. ועכשיו נראה לי שאני יכול כבר לבחור את האדג' הזה. אוקיי, עכשיו אני יכול לבחור את האדג'. כי כאילו כבר הסמארט סלקשן של הריפ כבר גרם לפלנג' הזה להיות אחד, והוא כעס עליי. אז צריך להכין את הסקיצה הזאת מבעוד מועד, והיא בעצם חותכת את הקישור בין צד אחד לצד שני. ובסופו של דבר, יש לכם גם את האפשרות להעלים את הגוף, כאילו אם לא תסמנו פה key body, הגוף הזה פשוט ייעלם. ברגע שאני אאשר, אז קיבלתי פה בעצם את המארז שלי. באובי מסוים, שוב, כל הגדלים זה כבר עניין של קסטומיזציה וגם הפינות. וקיבלתי פה מארז, יכול עכשיו לשטח אותו ולייצר אותו. והכל מתוך נפח קלו. אז זאת גם טכניקה נחמדה, האמת שהיא דווקא יותר נפוצה ממה שחושבים. ועכשיו אנחנו נעבור לשתי דוגמאות איזוטריות, שפשוט שווה להכיר שהן קיימות, אבל לא רואה שיש בהן שימוש נפוץ, אבל בואו תראו. צורך העניין החלק הזה. מה אני יכול להגיד על החלק הזה? אם הייתי אומר לכם אפילו לא בכיפוף פחים, הייתם אומרים לי, תשמע, בוא, תראה רגע, יש לו פרופיל שרץ על איזשהו מוליך. אז זה נכון, זה ממש ככה. יש פה איזשהו פרופיל שרץ על מוליך, ובגלל זה פקודה של sweep flange יכולה לתת לי פה את הגיאומטריה שראיתי מקודם. עכשיו, בעבר אני חושב, לפני 2019, היא לא הייתה קיימת פה בתוך הסרגל. הלופט בנד עדיין לא נמצא פה בתוך הסרגל, אבל אז מה? בואו נעשה אותה מכאן, אני אראה לכם אחרי זה איפה כל הפקודות של השיט מטל נמצאות. בעצם הלופט בנד הוא גם פה, סליחה. זה שניהם פה. אז אני אראה לכם כבר עכשיו טולס. איפה שיט מטל? או אינסרט, סליחה. שיט מטל, כאן כל הפקודות. ככה שאם אתם עובדים בגרסה נמוכה יותר מ-2020, כל הפקודות עדיין שם. פה. אוקיי. אז בואו נלך לעניין, sweep flange, מאוד פקודה שאין בכלל מה לדעת בה, פשוט בוחרים סקיצה אחת, שהיא הסקיצה של הפרופיל, סקיצה שנייה שהיא סקיצת המוליך, נפתחות עוד כל מיני אפשרויות. ובסופו של דבר יש לכם את החלק הזה שאפשר לפרוס אותו ולקבל את ה... אגב, אם אתם פורסים ואתם לא רואים כיפופים ואתם רוצים, אז פשוט תלכו, יש הגדרה שהיא בפלאטן, סליחה, בפלאט פאטרן, כשאתם עושים על הפיצ'ר, על הפיצ'ר פלאט פאטרן עצמו, אם תלחצו edit feature, אתם תראו ש... בדיפולט אתם במרג' פייס, ברגע שתורידו את המרג' פייס, אז אתם תראו בדיוק את איפה צריך לקופף. בסדר? יש אנשים שצריכים את זה לפעמים לסרטוטים, אז אני חוזר, זה פה, קליק ימין על פלאט פאטרן, אדיט פיצ'ר, והמרג' פייס הזה. קצת מעצבן לפעמים אנשים. אוקיי, אז זאת היא הדוגמה של סוויפט פלנג'. ולדוגמה האחרונה להיום, הלופט בנד. לופט בנד נותן לנו כבר צורות יותר מתוחכמות, ואני כבר אמרתי לופט בנד, אז כבר הבנתם שזה מאיזשהו פרופיל לאיזשהו פרופיל. אז שימו לב, יש לנו פה גיאומטריה שבכיוון הזה היא מרובעת עם כיפופים, ולמעלה היא מעין מעגל, אני לא בטוח אם זה מעגל או אליפסה. אבל בואו נראה, מה שכן חשוב לראות זה שיש לכם פה את הגאפ הזה. והגאפ הזה, כשאתם מייצרים את הסקיצות, הוא מאוד מאוד חשוב. שיט מטל אף פעם לא יכול להיות מחובר לגמרי. הוא חייב להיות מסוגל להיפרס. אז אם הדבר הזה היה עכשיו מאוחד, לא הייתי יכול לבצע פריסה. ובגלל זה,
כשאתם יוצרים עכשיו סקיצות בשביל לופט בנד, אז צריך להשאיר, לצורך היום בוא נסתכל על הסקיצה העליונה, צריך להשאיר מקום, אתם שמים לב, בין הנקודה הזאת לנקודה הזאת של, של הקו גוף, יש לכם בעצם איזשהו קו קונסטרקשן, שפה בעצם הוא לא, ייקח, הוא לא ייצר ממנו קו גוף. זה גם בסקיצה העליונה, וזה גם בוודאות בסקיצה התחתונה, כדאי שזה גם יהיה אחד מול השני, ואז יהיה לכם חתך ישר. אפשר לעשות את זה פשוט לפתוח פתח מסוים, זה לא משנה אגב כמה הפתח, זה יכול להיות 0.001 מילימטר, אבל חייב שיהיה פתח, בסדר? חשוב. אם הקונטורים האלה יהיו סגורים, לא אוכל להשתמש בהם לטובת הלופט בנד. אז לופט בנד גם ממש פסט פורוורד, יש לי שתי טכניקות, בנד או פורמד. בואו פשוט נעשה את שניהם, לא מאוד מסובך. בואו נלך קודם על, על בנד. בנד זה אומר שיהיה לי פה כיפופים. לצורך העניין, מסקיצה לסקיצה. ואתם רואים שיש לי פה כיפופים. פה אני גם מבחר את כמות הכיפופים, נגיד, ככל שאני אוסיף עוד ועוד ועוד כיפופים, אתם רואים שהצורה הולכת ונהיית יותר חלקה. אז זה פקודה, זה בעצם הלופט בנד. האמת שככל שיש יותר כיפופים, גם הפקודה הזאת הופכת להיות יותר איטית. כך שבסופו של דבר אני יכול, אתם רואים פה את הצורה היפה, אני יכול לקבל פריסה שלה, שוב, הסיבה שאתם לא רואים את זה, זה בגלל, אמרנו, האופציה הדפולטית פה של Merge Faces. עכשיו אתם תראו אותה, אוקיי, היא בכיפופים וכולי. אז זה במצב של בנט. עכשיו בוא נעשה את זה במצב השני, של formed. formed זה פשוט ייתן לי צורה שהיא יותר חלקה, אתם רואים שזה כאילו מעין כיפוף שהוא לא, אי אפשר לקרב אותו לקשת אחת, הוא בעצם כיפוף משתנה אם תרצו. וזה נראה בצורה הזאת. זהו, האמת שאין יותר מדי מה להרחיב עליו. גם פה תקבל פריסה די דומה.